בואו נדבר על דרכים שבהן מתכנתים מנסים להמיר שגיאות מסדר אחד לאחד הסדרים שמעליו, ונתחיל מבאגים לא ידועים. מובן מאליו שכל שגיאה שהקומפיילר לא מזהה היא בברירת מחדל באג לא ידוע, עד שאנחנו מריצים את התוכנה. ככל שאנחנו מריצים אותה יותר פעמים ועל יותר תרחישים, יותר באגים שלא ידענו עליהם מתגלים כבאג על ידי המערכת, כלומר סדר שני, או על ידינו, כלומר סדר שלישי. כדי להגדיל את מספר התרחישים שהתוכנה רצה עליהם, בניסיון להגיע לכיסוי כמה שיותר גדול, מתכנתים כותבים לתוכנות שלהם טסטים אוטומטיים. התחום הזה של טסטינג הוא תחום עצום. יש חברות שבהן חצי מכלל הקוד מוקדש לטסטים אוטומטיים במקום לתוכנה עצמה. יש היצע רחב מאוד של תוכנות שמטרתן לעזור עם טסטינג, כמו גם כלים שמובנים בתוך ה-IDE. בפרט, מתכנתי Java משתמשים בכלי בשם JUnit, של-IDE גם כן יש תמיכה מובנית. אז הרצנו טסטים, ועכשיו יש לנו באגים שאנחנו כן יודעים עליהם. ניפוי שגיאות, או דיבאגינג, זו מיומנות שמשתפרים בה עם הזמן, גם ברמת המתודולוגיה וגם ברמת הכלים שמשמשים אותנו לזה. בפרט ראוי לציון הדיבאגר שמגיע עם ה-IDEs הרבים, למשל ב-IntelliJ IDEA. הדיבאגר מאפשר לנו לעצור את הריצה של התוכנית, להריץ את הקוד שורה-שורה, לבחון את הערכים של משתנים וכו'. עוד דבר שהרבה אנשים עושים עם חלק מהבאגים שיודעים עליהם הוא כלום. זה לא רצוי, אבל אנחנו לא יודעים לפתור את כל הבאגים. האינטרנט מלא ברשימות של תוכנות פופולריות עבור הבאגים הידועים, המשוחזרים והמתועדים שלהן. חלק קטן מהבאגים מתקנים בגרסה הבאה, ועם חלק לומדים לחיות one day at a time. כל אלה, חוץ מהאחרון, הם כמובן כלים שמשמשים אותנו גם לשגיאות מהסוג השני. אלה הדרכים שלנו לבצע חקירה של פשע, בין אם היו תוכנות שהיו עדות לו ובין אם לא היו. אבל אחת הדרכים הקלות והנפוצות לאתר את המקום שבו התרחשה שגיאה, היא קודם כל להמיר אותה לשגיאה מהסדר השני. כלומר, להוסיף לקוד בדיקות שיגרמו לו לזהות מצבים לא רצויים. זו יכולה להיות בדיקה שבכל מקרה הייתה צריכה להיות שם, למשל וידוא תקינות של פרמטרים או קלט. במקרים אחרים זו יכולה להיות בדיקה שאנחנו רוצים שתרוץ רק בזמן הדיבאגינג. משתמשים במילת המפתח assert, שנדבר עליה בהמשך. זה תחליף פשוט ויותר בטוח להדפסות שלפעמים מוסיפים בקוד כדי לגרום לו, לעזור לנו, למצוא את המקור של השגיאה. מעבר מעניין הוא בין שלושת סוגי השגיאות התחתונים אל שגיאות קומפילציה. איך גורמים לקומפיילר לזהות יותר בעיות? אז דבר ראשון, הוא כבר מזהה יותר בעיות מהקרדיט שהרבה משתמשים נותנים לו. תסתכלו על אזהרות הקומפילציה. לפעמים הן לא פחות אינפורמטיביות מהשגיאות. יש אזהרות עבור שכחה של ברייק בסוויץ', המרות טיפוס חשודות, ובאופן כללי פעולות תמוהות שהן כמעט בוודאות טעות. כשלא מסתכלים על האזהרות, הן בקלות הופכות להיות שגיאה מאחד הסוגים האחרים. דרך אחרת, הרבה יותר חזקה להעביר שגיאות לזמן ההידור, היא לבחור בשפה סטטית. שפה סטטית היא שפה כמו Java, שבה כל הישויות, בין אם זה משתנים, מחלקות וכן הלאה, וגם היחסים בין הישויות, מוגדרים היטב בזמן כתיבת הקוד. שפה דינמית, לעומת זאת, היא שפה כמו Python או MATLAB, שבה כל המשתנים והמחלקות מוגדרים בזמן ריצה. בואו נראה קוד Python קטנטן. חלקכם לא מכירים או זוכרים Python, אבל זה קוד מאוד פשוט. var 1 שווה ל-4 מגדיר משתנה בשם var 1 עם הערך 4, var 2 שווה ל-5 מגדיר משתנה בשם var 2 עם הערך 5. אחר כך אנחנו בודקים איזשהו תנאי, ואם הוא מתקיים, אנחנו משימים בתוך var 2 את vra 1. שגיאת כתיב, קורה. בשפה כמו Python, לא נדע על זה. אם בזמן ריצה some condition יתקיים והקוד השגוי יורץ, אז Python תדווח על זה. במקרה הטוב זה יקריץ את התוכנית כשאנחנו נריץ אותה, במקרה הפחות טוב זה יקריץ את התוכנית כשהמשתמש יריץ אותה. אז היה נחמד לדעת את זה מראש, אבל זאת עדיין חצי צרה. מה אם עשינו את הדבר ההפוך? מה אם כתבנו vra 2 שווה ל-var 1? עכשיו עשיתי שגיאת כתיב בצד השמאלי. Python לא תגיד על זה כלום גם אם היא תריץ את זה. מבחינתה זו הצהרה של משתנה חדש. מה כן יקרה? אחד משני דברים. אם התוכנה תיכנס לתנאי, יהיה באג, כי ל-var 2 לא יהיה את הערך שהתכוונו שיהיה לו. יכול להיות שנשים לבאג הזה לב, ואז זאת תהיה שגיאה מסדר שלישי. אם התוכנה לא תיכנס לתנאי, אז בטוח שזאת תהיה שגיאה מסדר רביעי. ב-Java,
שבה מצהירים בצורה מסודרת על כל משתנה, אי אפשר להריץ אף אחד מהמקרים. ואנחנו מקבלים את זה בחינם, אפילו אם אף אחד מהטסטים שלנו לא מריץ את הקוד השגוי. וזה לא מקרה אזוטרי. הקומפיילר שומר עלינו מפני קריאה לשיטה לא קיימת, קריאה עם מספר הפרמטרים לא נכון. אם אנחנו שוכחים לעשות return, אם אנחנו שמים string בתוך integer, אם אנחנו משתמשים לא נכון בפולימורפיזם ועוד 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 קצת. שפות דינמיות מבוססות בבסיסן על שגיאות מסדר שני ומעלה. זה לא בטעות וזאת גם לא טעות. לפעמים אנחנו מוכנים לוותר על שגיאות קומפילציה בשביל להרוויח פחות סרבול בקוד. כשמדובר בתוכנית פשוטה, המחיר הוא קטן. בהנדסה של תוכנה מורכבת, הקומפיילר הוא החבר הכי טוב של האדם. הדבר האחרון בהקשר זה הוא השלמת קוד חכמה. כולכם כבר מכירים את הפיצ'ר הזה ב-IntelliJ IDEA ושקיים גם בהרבה IDEs אחרים, והם מבינים את הכוח האדיר שלו כשעובדים עם כמות גדולה של משתנים ומחלקות ואיברים. גם במקרה הזה, השימושיות של השלמת קוד גדולה לאין שיעור כשמדובר בשפה סטטית. זה היה מבוא לשגיאות בעולם התוכנה. לפייתון ולג'אווה ולהרבה שפות אחרות יש מכנה משותף, והוא השפה שבה הן מדברות על שגיאות שהתוכנה מכירה, מה שכאן כינינו שגיאות מסדר שני. השפה הזו היא חריגות, exceptions, מילה שכבר נתקלתם בה, ושלה נקדיש את שאר הפרק. את כל שאר הנושאים שקשורים לשגיאות הצגתי כאן בגדר טעימה. אולי טעימה מלוכה, אבל זה חלק מהטעם של תוכנה. יש אנשים שאוהבים הלוח, ובשבילם הטיפול בשגיאות תוכנה בכל הרמות הופך להיות הדגש של המקצוע שלהם. לא אני, אבל בוודאי לפחות חלק מכם.